שלום לכולם, כאן דה קוקי גיימר. ברוכים הבאים לעוד סרטון של מודד סורווייבל. פרק 2. וכפי שאתם שומעים, מיכאל שוב איתי כאן. אני מהאילומינטי. הוא לא מהאילומינטי כי הוא משקר. אז בואו נתחיל. ואם ראיתם את הסרטון הקודם, אז אנחנו מתנו הרבה ובנינו את הביתן הקטן הזה שכאן. והיינו במערה. היינו במערה מתחת לאדמה כאן איפשהו, פשוט רק בלי לצלם יצאנו, בנינו צ'סט ובנינו את החור הקטן הזה היפה שכאן. אז מי שלא יודע, זה הדברים שהשגנו עד עכשיו, מאוד מפתיע. אבל זה לא דיימונד, זה רד אנד טרול בלוק. זה יוצא מזה מלא נמלי אש. והתוכניות שלנו לפרק הם לנסות למצוא דאנג'ן, לקחת ממנו כמה שיותר דברים, וגם להכין בקפק. בקפק זה תיק גב, מי שראה את הסרטון הקודם, גם אנחנו נתקענו עם זה. למדנו איך להכין את זה. כן, למדנו, הסתכלנו איך להכין את זה. לא יודעים למה זה לא עבד לנו. אז זה סתם רעש שנהיה. אז בואו נתחיל. ניקח את כל הדבר שאנחנו צריכים. אולי נכין לעצמנו צ'סט פלייט לא, חרב ממר. אנחנו צריכים עוד דד סטינק בוג ולא נוכל להכין פויזן סורד. רגע. אנחנו צריכים את הפרח האדום בשביל להכין חרב ממש ממש טובה. אוקיי, אתה יכול להגיד את זה, מיכאל. טוב, אתה לא כזאת, צריך לו את הצורה שלי. למה אתה לוחש? חשבתי שהם מביאים אור. אז מה מביא את האור? מה הביא לנו אור? אבל אולי בת ים. לא, זה היה פרה. לא היה לנו פרה. זה היה את אפל קאו. נכון. נראה לי. כן, היה אפל קאו. היה אפל קאו? טוב. פרוג. אני הולך להרוג את הפרוג. אוקיי, הנה מנטיס. מנטיס זה באנגלית יתוש. לא. חושב. וכמובן הדבורה המעצבנת שכל פרק הורגת אותי, ואפילו רק פרק אחד. וכאילו זה הפרק השני. נחליף לזה. לא אליי. זה פרפר. שב אצלי על הקו. כמובן, היא כאן. ומה זה אני רואה? לקי בלוק! ייי! עוד סינגלס. אוקיי, אין פה כלום שיכול להרוג אותי. בלט. טוב, יש לנו כאן בדרוק. קורה לפעמים. מזל שאנחנו לא נחזור לכאן, אני חושב. טוב, אבא נמשיך לחפש. עוד לקי בלוק. עוד כמה דברים. בוא נלך ללקי בלוק. נסתכל גם במפה לראות אם יש פה. יש סקרב ספאונר. מי שלא יודע, זה כאלה בלוקים שאתה מוסיף איתם בקרפטינג טייבל מים, ואז זה ביצת זימון של החיה. מה שאני רואה פה, יש צבא של דברים ששומרות על הלקי בלוק. שזה דה פה. מה זה? כן, די, כל פעם. נו, הם לא יקרו בך. זה גם מה שאמרתי קודם. טוב, מה לקחנו? ג'אמפי באג. זה גדול. food for days. ייי, וואי. תחפור קול. טוב. אנחנו צריכים קול, אנחנו גם צריכים תנור. כן, יש תנור, כאילו, אנחנו יכולים להכין מהקיצ'ן מוד, יש לנו קיצ'ן מוד. אנחנו יכולים להכין ממש תנור, כאילו אובן. והוא יכול לחמם 16 בקול אחד. זה ממש טוב. אבל קצת טיפה יותר יקר. הוא צריך גם איירון וכאלה. מה זה? זה נראה לי גאסט. או סקוויד או גאסט. בוא נראה. סקוויד. הייתי קרוב. אתה אמרת סקוויד או גאסט. אני יודע, נכון.
נתתי. יש כאן מלח. מלח משתמשים בפופקורן, אבל כאילו, זה לא ממש לא רק פופקורן. נראה לי זה איסטר בני, יש. לא קיבלנו, לא, זה בויפרנד. שונאים, פאפיס. לא מה שאמרת שקיבלת. יש 2. עכשיו, עם שני אלה אנחנו יכולים להכין חרב. אולטרה חרב. אנחנו נראה לכם עכשיו, ניקח חתיכת עץ, אנחנו פשוט צריכים קרפטינג. זה נראה לי בסיליסק? לא, זה... ליזה. כן, אני שרציתי להגיד. כן. לא, באמת. טוב. פייה. זה נראה לי מטווילייט פורסט אם אני לא טועה? לא, פייה זה מאולספאון. לא, נכון, פייה זה מאולספאון. כמה חיים יש לה? 40. בואי הנה. קדימה. מה זה היה? שיט, שכחתי שאתה לא יכול להיכנס למים, תהפוך להיות ציפור, היא כמה יכולה להיכנס למים? היא יכולה להיכנס למים. פרי. תראי כמה חיים יש לפייה. אבל היא לא יכולה להיכנס למים. לא נורא. יש לי חיים מלאים בתור פייה. דק, אל תהרוג אותו. דק? אלה. צפרדע. לא, אל תיכנס למים. תצאי כבר מהמים. תהפוך רגע להיות בן אדם. אני חושב שראיתי משהו. איפה? ראיתי נראה לי... חסה? לא, משהו למטה, בתוך האדמה. כאן? וואו, מה זה המים האלה? באג. טוב. נחזור לאיפה שהיינו. היינו כאן, היינו ממש רחוק. אוי, כמובן, היינו בתוך המים. טוב, נמשיך. לא צריך את זה כבר. אוקיי, מה רצינו לעשות? כן, להראות לכם את... לא, רצינו בקפק. רצינו להכין בקפק. דקה, אבל אני רוצה להראות להם את את החרב. כן, את החרב ש... אז תגיע הביתה. משהו ממש מוזר, אני יכולה פשוט להכין פה את זה. זריז. יש לי כבר מקרה, אוקיי. אני רק רוצה להראות לכם את זה. זה חרב חזקה. 10 אטאק דמייג', מה שמפתיע. תראו, רוז, תראו איזה פשוט זה. פשוט וקל להכנה. נכון, מאוד נכון. רגע, קחתי את זה. לא לך גרזן, לא היה לנו גרזן, למה אתה עושה את זה עם שובל? גרזן נשאר בבית. טוב. לקי בלוק. עוד לקי בלוק. תראו איזה אחלה חרב. תירס. למטה. לא צריך תירס. כן, אבל זה מביא אוכל. תמיד בעצם אולי כן צריך תירס. אני יכולה גם לגדל תירס בבית. טוב, זה לא הביא תירס, צריך תירס שגדל. זה עגבניות. טומטו. עוד עגבניות. יאללה, תחפור את הקיבלוק לפני שכולם ילכו להרוג אותך. טוב. אני אעשה את זה מהיר. יש! Enchantment table. שימושי מאוד. יש! לא, זה ויליג'. חשבתי שראיתי את דאנג'ן. הנה, כן, רואים במפה ויליג'. טוב, לא נורא, יש פה בלקסמית. ייי. אני יכולה גם לגנוב להם אוכל. החלום שלי. נגנוב הכל. אובסידיאן. יש, אנחנו יכולים להכין לא, עדיין לא. אובסידיאן רגע, ניקח את כל הדברים שאנחנו צריכים. אנחנו גם צריכים להכין תנור. כבר לא. לא צריך יותר. אל תיקח איתך, אתה לא צריכים. טוב, אפשר להכין איזה לחם. וגם יש בקפק אחד, לקוקי בקפק שצריך. טוב. יאללה, עכשיו אנחנו נצטרך לחפש פרות. יש פה קרוט אני רוצה. יש פה גם פוטטו. זה. הנה פוטטו. זה פוטטו, כן, זה פוטטו. אוקיי, שכחתי. יו. טוב, אני שכח. עוד פוטטו. טוב. זהו נראה לי. זה מוס, נראה לי. כן, זה מוס. בוא נראה מה החיים שלו. עוד תירס. יש. עוד תירס. לקי בלוק. שיט.
נו, הפרפרת. אז תיקח את החלקים בלוק מהר, הם לא קרובים אליך. TNT מעולה. יו, די. די, גם אין דריפר. יש, דנג'ן. זה לא דאנג'ן. שני דנג'נים. זה של ונילה. מזל את הקליי ביום. הקליי ביום, אוקיי. אז, אוקיי. אז מה אם זה של ונילה? כן, תמיד יש בזה דברים טובים. אוקיי, לחפור את זה, אני אקח את ה-TNT אחר. גולד, יש, אנחנו גם היינו צריכים גולד. גולד, איירון, מעולה. עוד איירון. אוי, אין לנו מקום. מה אנחנו לא פרשר פלייט. פרשר פלייט. אלה צמות וכאלה. צמות אנחנו לא צריכים. צריך צמות. ניקח את זה. אוקיי, עכשיו. תמיד יש כאן TNT. אתה גם גר בבלוק אחד, אז אתה יכול לקחת את זה. מהר. ועכשיו לצאת. ראיתי גם עוד דנג'ן. כן, יודע, ראיתי את זה. זה של רוחות רפאים. אני מרחתי. טוב. אין דריפר קלט אותי. וואי, איזה רעש. בוא ניפטר ממנו, בוא נרוץ. תראו איזה רעש עושה. לא בטוח שיש משהו בקליי ביום. אז יאללה, בוא נהרוס את הקליי קצת. אנחנו לא צריכים קליי, נמשיך לרופט פורסט. יש, מצאתי עוד דנג'ן. אפשר להיות במפה שם, אתם רואים, ליד הנהר. הנה, ראבר דאקי דנג'ן. אל תהרוג אותם, הם יהיו עצבנים עליך. אתה לא עושה להם את הספאונר. אוקיי, יש קצת לבלים. טוב, את זה לא צריך. ניקח קצת פיש. מה עוד אנחנו צריכים? רוטן פלש. סידים. מרוקנים פה את כל הזה. בואו נוותר, אפשר לוותר. גם חלק מאבן. וחרב מאבן. זהו, לקחנו את כל מה שאנחנו צריכים. וואי, כמה לקי בלוקים. גלים מגוד, לא צריך. טוב, אמיר, לא אמרנו שננסה להשיג בקפק? כן, אבל מה היה המשימה השנייה שלנו? והראשונה אמורה להיות? למצוא דנג'ן. אבל אם במקרה נמצא פרות או כאלה שמביאים לזר, אז נכין קודם בג פאק. אנחנו צריכים פרות, אתה זוכר? פרות וגלס, אז בוא נחפור. מישהו זה משהו... אתה נופל מהכיסא. לא משנה. קצת קשה לראות. ספיידר. מה זה? ספיידר? כן. לא, זה לא ספיידר. כן, זה כן ספיידר. אין לנו מספיק מקום. האינטרנט אנחנו צריכים. ספיידר לא צריך. ידעתי שזה ספיידר. אנחנו לא צריכים ספיידרים. סתם חור. שיפים נצטרך, לא? אולי נצטרך להכין מיטה או משהו. יש לנו מספיק וול. יש לנו מספיק וול. קאו. אפל קאו, ייי. אין לנו מספיק מקום. אנחנו חייבים את הלזר. ביי ביי. וויט. אני רוצה את הלזר, זהו. כמה לזר יש לנו? אחד, אבל... ויש לנו עוד אחד בצ'סט, אז אנחנו צריכים עוד שני לזר. אוקיי, מצאנו. מה זה? עוד אפל קאו, ייי. מצטערים אם אתם לא רואים כי עכשיו חשוך. יש לנו לזר? ויש לנו 3. יש, עכשיו אנחנו צריכים סנד. סנד? כן, סנד. נכון, לגלס. יש הרבה דברים שצריך בשביל להכין את הבקפק. אנחנו לא נוכל להראות לכם את זה עכשיו, כי משום מה אתם ראיתם שזה לא פועל, אבל כאילו אנחנו יודעים את המתכון. תראו, זה משהו מאושן קראפט, פשוט לא יכול להיכנס כרגע. זה נראה לי קורל, אלמוג בעברית. סבבה, יאללה, בואו נחזור הביתה. זה אקסטרים הילס, נכון? כן. טוב. רגע, כמה סנד יש לנו? אין לנו סנד. אופס, לא היה לי מקום. טוב, נעשה את זה בבוקר. זה לא קשה, יש לנו מדבר ממש ליד הבית. טוב, אז בואו נגיע הביתה. כאן.
כמובן. לא, אל תהרוס את זה. תן לזה... תעשה אחד כאן קרוב. הנה. לא, זה גם יהיה בתוך הזה. תמחק את זה. רגע. טוב. אוקיי. כמובן אנחנו בתוך מים. אנחנו לא יכולים לחיות. יש לי רגע, תן לי רעיון. תן לי. אוקיי. איפה הבית שלנו בערך? כאן? כאן, כן. אז בוא נפתח אחד כזה. נקרא לו חום. תכתוב חום. אוקיי. סבבה. הום. אנטר. אנטר. עכשיו לזה נעשה טיפי. די! אבל למה זה באדמה תמיד? יש לי רעיון, עכשיו איך זה לא יהיה באדמה. תסתכל, זה רעיון טוב. הצלחנו. אוקיי, אני יודע... רגע, מה הרעיון שלך? תסתכל. עכשיו אנחנו נעשה. רגע, נעשה דליט לאת כל ה-20. רגע, קודם בוא נכתוב כאן קודם. לא צריך. דליט. עכשיו, כאן. הום. הום. אל תעשה אנטר. אקס. וואי, אוקיי, 88 זה בסדר. לא, זה 88, אבל זה הגובה רגיל. נעשה 90. זהו, הנה, לא צריך 90. טוב, אז תבדוק אם זה עובד. סבבה. איפה הבית? הנה, מעולה. אולי נכין דלתות או משהו. נשים פה קרפטינג טייבל. למה יש לנו עוד קרפטינג טייבל? אין לי שמץ. כי הכנת כדי להכין את החרב. גם נכון. טוב, אנחנו צריכים עוד צ'סט. תשים את עוד דאבל צ'סט. בסדר. עושה את זה, אוקיי. אתה לא צריך אוכל? תיקח את אוכל האוכל. ניקח קרות. סבבה. קרות. טוב, כבר עלה הבוקר. אז בואו נלך סנד. בואו נלך לקחת סנד. איפה נמצא עכשיו סנד, מיכאל? מה זה? יש לנו סנד קילומטר. סקורפיון. רגע. אין לנו תודה. מקום. יש לנו מקום. קישטה. זה צפרדע. מונסטר הנטר. אטאק אין דיסטרוי מאסט. טוב. או סקורפיון. רגע, סקורפיון זה רק משהו? ל- נראה לי רק בלבלים. לא, אורניום נאגט. אורניום... טוב, תיקח לבנו לפה סנד, לא לסקורפיון. כמה סנט צריך? שכחתי. 14. שכחתי 15. בסדר, אז יש לנו עלינו בבית, יש בבית קור, נכון? אמור להיות, אבל אין לנו תנור. יש לנו, גנבנו. נכון. מהוויליג'רים. נכון, גנבנו שני תנורים. טוב. תשים... כאן, ככה, דן. טוב, עשית אורניום אינגט כאן, תעשות כאן. אוקיי, אז בואו בינתיים נכין את כל השאר. אוקיי, בוא נכין את הסליפינג בג. אוקיי, סליפינג בג. אוקיי, רול. אנחנו צריכים לזה קרפט. 3 קרפט, מעולה. ככה וככה. אוקיי, יש לנו סליפינג בג. סבבה. עכשיו אנחנו צריכים... מה עכשיו? 4 לזר. 4 לבר. איפה שמתי אותו? כאן, ראיתי. הנה 4 לזר. אוקיי, הנה. גולד 1. יש לנו גולד בלוק. אבל יש שם גם גולד רגיל. אוקיי. סבבה. אנחנו עכשיו נצטרך... גולד 1 צריך? כן. נכין את הטנק. אוקיי. את הדבר המיוחד הזה. אוקיי, זה משהו טנק. הנה, אני אולי אני יכולה להראות לכם. הנה, זה בקפק טנק. זה משהו בכלל מגודזילה מאוד. בקפק טנק. לא, בקפק טנק זה לא מהגודזילה מוד. לא בקפק, אני אתכוון למשהו אחר. מה שהיה ליד? כן. נו, זה מספיק, אתה לא צריך לחכות שזה יהיה. אוקיי. סבבה. עכשיו איירון. 4 איירון. אוקיי. כן. עכשיו.
איירון. גלאס, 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 ושתי איירון. כמה צריך כאלה? עוד שתי שניים כאלה. טנקים. אוקיי, שני טנקים, וככה. אוקיי, יש לנו ועכשיו שתי אנחנו יכולים טנקים. להכין בקפק. אוקיי, אז עכשיו אנחנו שתי טנקים בצדדים. נכון. לזר לזר, ופינות. 1, 2, 3, 4. גולד. שחקנו גם צ'סט. צ'סט, נכון, צ'סט. אופס, טעות שלי. צ'סט המרושעת. צ'סט, אוקיי, עכשיו. צ'סט באמצע. לזר, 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 לדר, צ'סט באמצע, טנק בצדדים. שתי טנקים בצדדים, גולד למעלה. גולד למעלה, וסליפק למטה. ומה? סליפק למטה. בקפק. רוצה להכיל את הוולף בקפק? כן, וולף, עכשיו אנחנו נשנה אותו לוולף בקפק. אז אנחנו וול, ועצמות. וזרקתי את העצמות שלנו. אז בוא נחזור. איפה שמת? אני זוכר איפה שמת את העצמות. תבדוק בהם. זה אמור... במפה. הנה, כאן. כאן הכפר. לא, כאן. אוקיי, זה... מרקר... נו, פשוט לכתובות. בלה. טוב. אוקיי, הנה. עצמות. פשי, יפה. יפה, זכרת. ניקח לנו את זה. כזה, כזה. תיקח גם חסה. חסה. אם אני אצא להכין סנדוויץ'. באמת אנחנו יכולים להכין סנדוויץ', יש לנו את הקיצ'ן מוד. אם נרצה, אנחנו יכולים להכין סנדוויץ'. הנה הליזרד. ווטר דרגון. הוא בטח יהרוג אותי במכה, אבל הוא זורק דברים, את האולטימייט אייטמס. יאללה, בוא ננסה להרוג אותו. טוב, זה היה משפיל. טוב. זה היה מאוד משפיל. לא רגע. כן, תהיה אתה רגע. תהיה רגע אתה. כן. עכשיו תלך לבית. אוקיי. בית. ועכשיו בוא נלך להכין את הוול. אוקיי, נכון. עכשיו וולף בקפק. ככה, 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 ככה. ככה, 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 ככה. כן, ואז בקפק. ובקפק. ייי, וולף בקפק. אוקיי, ומי שלא יודע מה אפשר לעשות עם בקפק, אז עכשיו אנחנו נסביר לו. אנחנו לוחצים רייט קליק על האוויר, נפתח לנו החלון הזה. בחלון הזה, כאן זה כל המקומות הכחולים, זה מקומות שאתה יכול לשים בהם דברים, כאילו, כמו צ'סט רגילה. כאן, המקומות החומים זה למקום של קראפטינג טייבל, אתה יכול להכין דברים, תראו, אתם רואים, כאילו אני יכול להכין דברים. כאן, זה מקום יפה כזה שאתה יכול לאחסן בו דברים. אני אראה לכם דקה, זה רק לדברים, טולס מוונילה, אפשר לאחסן את זה שם. כאן זה... לא יכול, אפשר לא רק. זה לא נותן לי לזה. טוב, לא משנה. שלא שמת את זה בנכון. זה לא... תנסה לשים את זה כאן. לא, אי אפשר. אבל אפשר לשים חלק מהדברים. טוב, אולי, נראה אחר כך. זה אנחנו נראה לכם מה זה עושה. כאן אתם יכולים לאחסן לבה, מים או ההפך, או שתי לבה או שתי מים. בכפתור הזה אתם שמים את זה על הגב שלכם, אתם רואים שזה נעלם. ואם תראו כאן, בצד ימין למטה, רשום לכם את הטולס שיש לכם, וכאן אמור להיות כאילו המים או הלבה שאתם רוצים. ותראו, זה על הגב שלכם, ואתם רואים שהפיקקס כאן והשובל כאן, תראו, פיקקס ושובל, ככה זה נראה הרבה יותר מגניב שאתה יכול לשים את זה ככה. ואם אתה רוצה להוריד את ה... אם אתה רוצה... ואם אתה רוצה להוריד את זה, אתה לוחץ B, את אות B, אתה לוקח את הדברים שאתה רוצה, או שאתה לא רוצה לקחת בכלל, אתה לוחץ על הכפתור הזה, שזה חוזר לך ליד. ועוד משהו, אתה יכול לשים את זה על הרצפה, לקחת את זה, ללחוץ על זה, אתה יכול ללחוץ על המיטה, ונפתחת לך מיטה, ואתה יכול ללכת לישון. ואתה פשוט חזרה לוקח את זה. טוב, אוקיי. בוא נלך למיינינג. עכשיו אנחנו יכולים לאחסן 20 מיליון דברים. עכשיו אני רוצה ללכת לחפש דאנג'ן. לא. למה לא?
אין לנו מספיק זמן. נכון. אז בוא נלך לעשות מיינינג קצת בזה. אין לנו מספיק זמן לסרטון. אז יאללה, אז בוא נלך למיינינג. אני יפה. טוב, אבל בוא למיינינג. מה זאת אומרת מיינינג? לרבין, אתה זוכר שהיה שם כל מיני דיימונד. נכון. איפה היה הרבין? לא, צד שני. הנה. למה אין פה אחד כזה? טוב, סבבה. לא נורא. רבין. אוקיי, טלפורט. הנה. ראיתי סטינק באג. איפה סטינק באג? למעלה. צד ימין. מנטיס. איפה? צד ימין. כאן, מאחורי העץ. טוב. אולי נוכל להשתמש בזה לפויזן סארד. יש לנו 7 בינתיים, סך הכל מחושב. לא. טוב, בוא נלך למיינינג, נעזוב אותם. טוב. קשה לי לראות. זהו. אוקיי. בוא נחפור איירון. הדבורות מתו. הדבורה מתה, ייי. לקחת את הדברים של הדבורה. מה הרג אותה? בטח המנטיס. גולד ניקח. גולד זה שימוש. אולי אם יהיה לנו רדסטון, אולי אנחנו נוכל להקים בלוק, נוכל להכין. נכון, כי צריך איירון. אתה לא צריך איירון? מה זה הדרייד הזה שם? לא, אני לא מכיר את זה. סיליקון דאסט? זה הכין איזה סיליקון כזה ומייקרו-צ'יפ. ומייקרו-צ'יפ אפשר אקסן וורקבנץ'? מה? אבל צריך בשביל זה בדרוק, לא? מה? רגע, לא. דקה, וזה. פלנט אקס רוק. זה נראה כמו בדרוק בדיוק. טוב. טוב, רגע, אבל תחפור שם עוד. זה מג'ימות. לא צריך עכשיו איירון, אנחנו לא... לא איירון, זה שמה. הסיליקון הזה? תחפור בוויקקס. טוב, לא צריך איירון. מה זה הדבר השחור הזה? איפה דבר שחור? מאחוריך. זה למטה. בלק איירון. מגניב. לא אפשר לעשות מבלק איירון. שתקו כבר. סיטי. אוקיי, זה... אני יודע מה זה הדבר הזה. אוקיי, זה... לא נלחם בדבר הזה. עכשיו נזכר. מי עושה את זה? אל תחפור את הזה. אני עכשיו רוצה להרוג את כל האלה. טאדה! זה היה יפה. טוב. הנה, מה זה? נראה לי זה אור. לא? זה לא. כן, זה כן. ג'אמפי באג. יש לנו כזה. ניקח עוד אחד וזהו. אני ממש רוצה להשיג את הנוח כזה. טוב, זה לא מה שאני רוצה להשיג. אני רוצה להשיג את פויזן סורד. כן. לא פויזן סורד. איך קוראים לזה? טוב, אני רוצה להשיג את... טוב, תמיד שכחתי. אולי אני אזכור בסרטון הבא. טוב, אבל... נגמר הזמן. נגמר לנו הזמן של הסרטון, אז... הביתה הצד השני. טוב, אז מקווים שנהנתם. אל תשכחו להשאיר לייק וסאבסקרייב. זה מאוד יעזור לנו. ונתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.